שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. חג שמח לכולם, אם אתם חדשים אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. עכשיו, אני נושם, הוצאתי את הטסות האלה שמחסות, את הטסות האווירודינמיות האלה שמחסות את החישוקים של הטסלה מודל 3. אני עכשיו יוצא לנסיעה ארוכה לאוניברסיטת רוד איילנד, יותר מ-500 קילומטר, בטוח. הלוך וחזור לקראת ליל הסדר. אתם תראו את הסרטון הזה שכבר ליל הסדר היה, כמו שהיה לכם ליל הסדר טוב. והיום אנחנו נבחן את הצריכה ועד שעה לקילומטר ואת הטווח למה שאנחנו רואים לעומת מה שאנחנו מקבל, בלי הטסות האלה, בלי הטסות האווירודינמיות האלה. אז כמו שבהתחלה שיוצאתי את האוטו היה 555 קילומטר, שקניתי את האוטו הזה לפני 16,000 קילומטר, שיש כבר עליו יותר מזה אפילו, היה לו 560 קילומטר או משהו כזה. אז איבדנו רק 5 קילומטר, שזה זניח. אז אנחנו נראה איך זה עובד. תהיה לנו נסיעה ארוכה ומענה, יום יפה, 19-14 מעלות זה מראה עכשיו, זה יגיע ל-20 מעלות אם לא יותר. תהיה לכם דיווחים, שתי טעינות בדרך, טעינה בהלוך, טעינה בחזור, יהיה סבבה, ונתראה בקרוב. אז כמו שראיתם בהתחלה, יצאנו לדרך, כמובן עשיתי שטיפה על האוטו, אי אפשר לנסוע עם אוטו מלוכלך, זה פדיחה, איך שאומרים במרוקאית חשומה. אז שטפנו את האוטו במכון, רחיצה ידנית, הייתי שם הרבה פעמים. ואיך שעלינו על ההייווי, היה לי מסך שחור. פשוט הרכב קיבל שיתוק כללי לאיזה 2 דקות בערך, והייתי על 100-120 קמ"ש בערך, לא לדאוג, לא צריך לעצור, תיתנו לו 2 דקות, הרכב יעשה ריבוט לעצמו, ידחול לעצמו, והכל בסדר. פשוט תחזיקו את ההגה, האוטופיילוט לא חושב שניסיתי להפעיל אותו, לא עבד. סור רגיל, זה בסדר, it's okay. הרכב חזר לסורו וחזר לעצמו, והכל היה טוב. משם המשכנו לטאפנזי ברידג', או שנקרא היום מריו קומו ברידג', ועוד גשר מיתרים יפה בקונטיקט, ולסופר צ'ארג'ר. אוקיי, אז הגענו לסופר צ'ארג'ר בקונטיקט, מקום שנקרא ניו לונדון, לונדון החדשה. היינו פה הרבה פעמים, ואני חייב להגיד לכם שאני מאוד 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 התרשמתי, אימפרסט, מה שנקרא, מהצריכה, 143 ואט שעה לקילומטר. המהירות שנסענו היא בין 100 ל-120, תלוי במהירות המותרת בכביש. הגענו לטמפרטורה של 18 מעלות, נסענו בינתיים 263 קילומטרים על 37 קילוואט שעה. עכשיו, זה רק אני לבד. המזגן היה דלוק על לבל אחד, 16.5-17 מעלות בערך. ועשיתי קלקולציה מאוד פיראטית, אז אם נחלק 1,000, שזה קילוואט שעה זה 1,000 וואט ל-143 וואט שעה לקילומטר, נקבל קצת פחות מ-7 קילומטר לוואט, אוקיי? 6.993, משהו כזה. ואם נכפיל את זה ב-75 קילוואט שעה, שזה גודל הבטריה המקסימלי, אז אנחנו נגיע לבערך 524 קילומטר, אם הייתי נוסע בלי להפסיק. אורייט? ואם נחלק, זה שיעור בחשבון, ואם נחלק את זה ל-555 קילומטר שהבטריה הראתה לנו בבוקר, שזה היה טעון fully charged, אז ייתן לנו 94.5% של יעילות, efficiency, שזה פנטסטי, לא טוב, פנטסטי. הייתי בטוח שברגע שאני מוריד את הטסות, של הרכב, האווירודינמיקות, זה בטוח ישפיע, זה לא ישפיע בכלל, ממש לא ישפיע. אוקיי, אז אנחנו, יש לנו, בוא נסתכל, יש לנו נסיעה של 60 קילומטר עד ליעד, 60 קילומטר עד לאוניברסיטה איפה שהבן שלי נמצא, ואנחנו, אני אאסוף אותו, אז נהיה שתינו ביחד,
ואז נעצור כנראה פה בסופר צ'ארג'ר אחר לטעינה כדי להגיע עד הביתה, ובסך הכל הכולל יהיה לנו נסיעה של 520-550 קילומטר דיפנד. אז אני אתן לכם עוד כמה וכמה עדכונים. אני דווקא מאוד אהבתי את הלוק של החישוקים כמו שהם נראים עכשיו. Very nice. נראה לי שאני אשאיר את זה ככה לתקופה. אוקיי, ניפגש בעדכון הבא. וואו וואו וויה, ראיתם את זה? אני עכשיו יוצא מהסופר צ'ארג'ר. חנתה לידי הטסלה הזאתי, פריפורמנס, צבע כסף, עם פגוש קדמי כזה מיוחד, תמיגים נראה לי, טיירים נראה לי זה 19 אינץ', אני לא בטוח, נראה לי 19 אינץ', עם ספוילר מגניב, זוג צעיר יצא משם, איזה יופי של טסלה, אדוני שמו. טוב, העדכון קצר, זהו. אוקיי, חזרנו, וואו, 641 קילומטר. למה חשבתי שזה 500? אני לא יודע מאיפה יצא לי המספר הזה. 100 קילוואט שעה של בטריה, כלומר זה בטריה וחצי, טענו פעם אחת ועוד פעם קטנה, 5-10 דקות, ו-155 ואט שעה לקילומטר. אז היה לנו, הבן היה איתי כמובן, הוא משחק בחוץ, והייתה תנועה חבל על הזמן, תנועה סטאפ אנד גו, סטאפ אנד גו, שגמר לי את כל היעילות של הרכב. אז ההלוך היה ממש טוב, 94% של יעילות, בלי תנועה, בלי כלום, מהירות של 100, בין 100 ל-120 קמ"ש. חזור היה אסון, פשוט כמעט פי שתיים מהזמן, כל כך הרבה תנועה, ויצאנו כבישים צדדיים וזה וזה. אז בסך הכל הכללי היה לנו 155, אבל בחלק השני היה לנו בין 164 או משהו כזה, זה התאזן. אז בסך הכל זה בערך 84% של יצאו לבטריה, אבל אנחנו תמיד צריכים להסתכל מה היו התנאים. אז מסקנה, אם הרכב צריך יותר בגלל שהורדתי לו את הטסות האווירודינמיקות, אני לא חושב, לא חושב, ממש לא. לפי הניסיון שלי בנסיעות אחרות, זה כמעט לא משנה שום דבר. עכשיו, כמובן שמזג האוויר היה טוב. מזג האוויר זה מכריע, גורם מכריע. מזג האוויר הבן, יצאנו בבוקר ב-14 מעלות, הגענו ל-22, עכשיו 19. אוקיי, אז אנחנו הולכים לעשות את ליל הסדר, כי לפני שאשתי תתלה אותי, אז מקווה שיהיה לכם ליל סדר טוב, כי הסרטון הזה יוצא באמצע חול המועד. תהנו מהחג וניפגש מחר.